פה למעלה אני מתגורר, וזה הפארק שאני כל יום בערך מטייל בו. מאוד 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 נחמד. סיודד אל ריו, עיר הנהר או משהו כזה, אפשר לתרגם. מאחורה פה רואים את את המוזיאון לאמנות המודרנית, וכאן יש תמיד כאלה מכוניות עם אוכל מהיר, מאוד טעים, מאוד זול. והיום אני יורד, פעם ראשונה, אחרי שנה, ומה אני רואה? שווארמה.